אנחנו במצטלה בדרום אפריקה ואנחנו הולכים עכשיו לדרג מאכלים. קאצ'ה, בוא נתחם אותה. תקשיבי, נשבעת לך רק בכפות ידיים הרגשת. ברגליים. בסוף הסרטון נדרג. זה שמן או... אוקיי. טעים. עוד מעט נעבור לעיקריות, אני אחבר את זה יערוך, אתם יודעים? ואנחנו נחכה. טוב, הזמן זה לשתות ספרייט סירום. אני מצאתי טריק, אם אתה מערבב, ואז זה מתדרמם לבד. זה הטריק הזה שלכם. כמה זה טוב. הייתי שמחה אם היית יותר זורמת וזה, אבל אם את לא נותנת ללחצים לזה, לפעמים את מגזימה.